טוב, למי שלא יכול להתאפק, אז עוד מעט יש ביום ראשון, יש את הרעיון של מייגן מרקל והרי. עכשיו, מי שזקוק לקצת צחוק, טוב. From the most anticipated interview of 2021 thus far, Oprah... אז אני חושבת, רק רגע בוא נראה אותו, Meghan את and הסמלה. Harry. The special sees the royal defectors sitting down with the let... anticipated interview of... בוא נראה. עכשיו, את יכולה לקנות כל סמלה בעולם. למה? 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 עכשיו, יש לה שם. מצאתי שם. תמיד אני חושבת שאני ממציאה את השמות האלה בעצמי, אבל אני מוצאת אחר כך. קוראים לה מיגרנה. קוראים לה מייגרין. פעם זה היה מיגיין. כאילו אני עושה גיינס רווחים, ועכשיו זה מייגרין. אני חושבת שהיא נראית פה כמו נערת גיישה יפנית, היא בעצם רוצה לראות כמו וואלס סימפסון, ומי שלא יודע, קצת על המשפחה, משפחת המלוכה הבריטית, אז הדוד של הארי, הבן של דיאנה ו... הוא הבן של דיאנה זכרונה לברכה והנסיך צ'ארלס, אז היה להם דוד, ג'ינג'י גם, שגם התחתן עם אמריקאית גרושה כמו מיגרנה, אבל היא הייתה מתלבש בחליפות שחור לבן כאלה יפות, והיה לה פיגורה כזאת, ומיגרנה עכשיו גם בהיריון, והסמלה הזאת עלתה $4,000, ויש לה גם איפור כמו נערת גיישה, שזה הנערות היפניות שאילפו אותם ככה להסיק אנשי עסקים. ופה תראו את הקטע הזה מהרעיון שהרבה מאוד אנשים מחכים ל... אני חושבת שהרי טוען שהם משרתים את הציבור, בינתיים הם עושים עסקאות של מאות מיליונים, מאות אלפי מיליונים או מאות מיליונים, אני לא כל כך טובה בחשבון ופיננסים. הם בעצם עברו לארצות הברית, הם טוענים כי הם רצו לברוח מהמדיה, אבל איפה הם הולכים? אז יש בארצות הברית הרבה מקומות שאפשר, שהבן אדם לא יראה אותך בחיים, יש שם ביצות, אני פעם הייתי בדרום שם, ביצות שבן אדם אפשר להיעלם ולא רואים אותך, אין סיכוי שימצאו אותך אפילו. ולאן הם הולכים להוליווד, כאילו שם אין עיתונאות, לא, אין פפרצי, זה הפפרצי, וכמובן שיש להם עסק בנטפליקס, הם הכניסו מצלמות הביתה, הם לא אוהבים פבליסיטי, הם רק אוהבים פבליסיטי שהם יכולים לשלוט בו, ושלא יגידו עליהם חס וחלילה מילת ביקורת. אז בואו נראה מה... יש פה קטע נורא מצחיק לדעתי. 21 thus far, Oprah with Meghan and Harry. The special sees the royal defectors sitting down with the legendary TV host and הקטע כזה שאומרת לה. 2021 thus far, Oprah with Meghan and Harry. The special sees the royal defectors sitting down with the legendary TV host and close personal friend Oprah Winfrey for a tell-all chat that promises to cover everything. Royal watchers are understandably on the edge of their seats, particularly after Prince Harry opened up to James Corden during an appearance on his זה כבר כיסינו. אז בואו נראה מה נופסים. As Harper's Bazaar notes, Meghan chose her signature hairstyle, a low bun with loose pieces framing her face in front, while keeping her makeup low-key with... עכשיו יש לה מלא כסף, היא משקיעה בעצמה הרבה. למה? למה תסרוקת כזאת? אני, שהייתי חיילת אולי, לא, לא, שהייתי חיילת, הייתה לי תספורת יותר יפה. אני לא זוכרת מתי, מי הולך ככה? מי? מי? והיא נראית כזאת עצובה, שימו לב עיניים עצובות כאלה. מראה כזה גיי שככה טרגדיה או שנות ה-20. A subtle smoky eye, coral flushed cheeks, and a peachy nude lip. Although it's a relatively pared back look, suffice to say Meghan's clothing and accessories will be outside most people's budgets. As page 6 notes, the Duchess of Sussex chose a long... העיקר שהם אומרים שהם בשירות הציבור, אז עכשיו, מאז שהם הגיעו ללוס אנג'לס, מה הם עשו? הם חילקו ציוד לבית ספר, 5 דקות מצלמות. ואני חושבת שהטיסו אותם לשם במטוס פרטי. מה עוד? הם שתלו פרח לזכר הנסיכה דיאנה זיכרונה לברכה, גם ב-15 דקות, אמרו שלום לילדים חמודים של הגן, וסיפרו שזה פרח שהאימא אהבה, אמנון ותמר, פוגט מינות אני חושבת באנגלית, שתלו פרח, עוד פעם מצלמות. יכול להיות שגם הפעם הם טסו. הטיסו אותם מאיפה שהם נמצאים למרכז LA.
יש שם הומלסים, יש שם עכשיו הרבה אנשים, עכשיו בטון רציני, יש אנשים שממש סובלים, ארצות הברית היא כידוע מספר אחד בעולם מבחינת מקרי הקורונה, ואיפה הם בוחרים, מה הם עושים במגיפה? בול נוחתים במרכז מרכז המגפה. נוחתים שם ונמצאים בקונים וילה, אחרי שהם נוחתים בכל מיני וילות של מיליונרים וחוסכים בהוצאות, מגיעים, קונים, רוכשים בכמה מיליוני דולרים, וילה של 14 חדרים. ואיך הם משרתים את הציבור בדיוק? פעמיים אני, כמה, כמה שידעו לי, ידוע לי, והם משרתים את הציבור ככה, חתמו על עסקים עם נטפליקס, והוא אומר, תמיד אשרת את הציבור. אני חושבת שיש הבדל בין serving others ו-self-service. קצת צריך להסביר להם. היא קוראת לו has, שזה בעצם has been, ואני קוראת לה מיגרנה. אז בואו נראה מה מיגרנה עושה. Georgette dress by Armani for the occasion, retailing for a whopping $4,700 online. The gown, which is decorated with embroidered silver foliage, is lovingly... עכשיו, אם יכולת לבחור אישה, אם יכולת לבחור כל סמלה, למה, למה, למה? את יודעת, בואו נגלה לכם סוד, בצפון תל אביב יש פה בגדים ברמות, יש פה בוטיקים, ויש פה גם צרפתים שיהיו בריאים, שמביאים פה בגדים עם... שאם התג, כלומר לא לבשו את זה בחיים, יש פה דברים, הרבה פעמים זה לא במידה שלי גם, אני נותנת את זה לחברה, שיש להם איזה פיליפינית שמעסיקים לסבתא, ומבסוטית, יש פה בגדים מהממים, אבל כזה דבר הייתי משאירה על הספסל הנתינה, ולא נותנת את זה לא לאף אחד, גם ל... גם לאנשים שאין להם כל כך יש גבול. זה פשוט סמלה מחרידה, ולמה שחור? למה שחור? Described by the retailer as sensuous with a subtle refined twist, the brand adds. Its value and prestige are increased by the... עליה דווקא זה נראה לא רע, כי אישה מאוד נאה. וגם יש לה הבאה שאין לה הבאה של אני שונאת את כולם, יש לה הבאה אני יפה. בואו נראה איך זה נראה על מייגן. עליה זה נראה טוב, אולי בגלל שהיא גם צנומה. בואו נראה איך זה נראה על... מגן קצת אוכלת הרבה. הריון לא חייב להיות תפיחה דרך אגב, לא צריך להביא לתפוך, זה לא שמרים. היא נראית כזה לא הכי מאושרת בחיים. The gown, which is decorated with embroidered silver foliage, based by the large quantity of fabric used. The style features a deep front neckline, frontal foliage embroidery, and matching belt. The dress is sold out, but a similar variety is still available at the same price. For footwear, Megan chose her staple Aquazura pumps, which retail for $695. Her jewelry is a Cartier... הנעליים רק עולים $690, ויש לה את השקיעים. A bracelet that runs $6,500. אחר כך היא שמה את זה בוובסייט שלה ומוכרת את זה, וזה sold out. אבל זה שירות ציבורי אמור להיות. אז אולי מישהו יסביר לבעל שלה, אני יודעת, הוא לא הולך ל... אין לו, לא למד, לא סיים תיכון נדמה לי, אבל לפחות, לפחות הסבירו לו, שיש הבדל בין self-service לפובליק סרוויס, כי הוא לא מבין. $50, an aquamarine necklace by one of her favorite designers, Pippa Small, which retails for $1,608. רק 1,680 שקל חתיכת. כמה זה באלנבי אנחנו מוצאים כזה דבר? יש פה כסף? And blue topaz Burke's earrings that go for $450. All of those are also sold out since they've been identified. You can still מבט מלא שמחת חיים. סליחה שאני צוחקת. וכמובן, כל הרעיון זה כמה הם סובלים. עכשיו, אנחנו יש פה מגפה, אנשים איבדו אנשים את הקרובי משפחה שלהם. והסבא שלה, הסבא שלו הוא כרגע בבית חולים, קרוב למאה, לא במצב הכי טוב, והם מדברים כמה שקשה להם. כמה קשה להם. כמה קשה להם. כמה קשה להם. אין להם איזה אולי גנים יהודים של קווץ'. אם הם היו יהודים, אומרים טוב, הם מתלוננים. אתם יודעים מה, מישהו פעם אמר לי, איזה שומר, מה יהודים מתלוננים כשטוב להם. אז יכול להיות שנעשה בדיקה גנטית, ונגלה שהם פולנים, כי עם כל הזמן מתלוננים כמה קשה להם. הגיע לאפריקה, מקום לא קל לנשים בפרט,
מקום שאישה שלא נאנסת או נרצחת צריכה להיות ברת מזל. היא מדברת כמה קשה לה שמצלמים אותה. אוי, אוי, אוי. A dark blue variety of the shoes for $626. נעליים ממש נוחות. ממש נעליים נהדרות לגינה. Also wearing a diamond tennis bracelet that previously belonged to Diana. If Megan's look is outside of your price range, fear not, because she's recently been spotted wearing a more affordable dress that's equally cute. As people note, when Megan popped up on a FaceTime call during her hubby's time with Corden, she was wearing a $30 dress from LA store Velvet Porch. The shop excitedly posted on Instagram about the... וואו, היא לבשה סמלה ב-$30. וואו. אבל האמת היא שהסמלה הזאת לדעתי הרבה יותר יפה מהסמלה ב-$4,000. דולר, אולי בגלל שאני חונכתי באווירה סוציאליסטית. Shout out from the Duchess, writing, so this happened today. The dress sold out immediately, but at the time of writing, it appears to have been restocked, or is at least available to pre-order, so act quickly if you want to get that Megan sparkle. משום מה, כל דבר נראית. The royal couple has had a tough time of it over the past few years, which will no doubt be detailed during their interview. איזה חיים קשים, תשים... ומארמון אחד לשני, כל הזמן בחופשות, אבל איך אפשר להיות בחופשה אם בן אדם לא עובד? אדם לא עובד, איך אפשר להיות בחופשה? ומי משלם לזה? מי משלם? המשלמי המיסים, הבריטים. וזה מה שנקרא שירות ציבורי. יכול להיות שזה, הוא באמת, נראה לי שהם צריכים לבוא לישראל, יש פה, הם הסתדרו פה טוב עם כל האנשים שחיים בחשבון ה... שומע מיסים. With Winfrey, the Sussex's marriage appears stronger now than ever before. While Corden chatted with Harry, he discovered that Meghan calls him has. has been. Oh my god. Has, how's your tour of LA going? Has been. Oh my god. Has been באנגלית זה מישהו שהיה, כן? או כפי שהיו מספרים את הבדיחה על ההגה פעם, מה זה ההגה? אתם זוכרים שהיה פעם הגה, שזה היה כזה כמו משמר אזרחי. היה גבר, אבל... סליחה שאני רעה קצת. I know we were calling you Haz now. No, you're not my wife. Living in the States clearly suits their growing family, and with any luck, speaking out about their troubles should endear Meghan and Harry to the public even more. Check out one of our newest videos right here. Plus... אז כולם מחכים לרעיון הזה של אופרה. אופרה נראית קצת פרטית. היא כל הזמן עולה ויורדת במשקל, היא הוזמנה לחתונה, וגם ג'יימס קורדן שעשה גם כן רעיון עם ג'י, הם מזמינים אנשים, מי הזמינו לחתונה? כל האנשים שהם צריכים אחר כך, שראינו אותם, שהם יכולים להתלונן כמה קשה להם. אז בואו נראה, אני עושה עכשיו את מיגרנה. בואו נעשה את מיגרנה, מתראיינת לפרה. או פרה. או פרה. סליחה פרות. סליחה. אני לא מתכוונת לעשות פאט שיימינג. אז בואו נראה. אני עושה כאילו דיבוב לעברית. נורא קשה לי, נורא קשה לי, מצלמים אותנו, והחלטתי להציל את המשפחה שלי. רגע, אני צריכה לעשות את הקול שלו. המבצע הבריטי. אני הנסיך הרי. נורא קשה היה לנו בבית המלוכה, בכיוון ש... כל הזמן צילמו אותנו, וזה נורא נעים, ואמרו דברים לא נעימים על אשתי, שהיא מפתרת את כל העובדות, וזה לא נעים. לפחות יש לנו אחד את השני. כל הזמן צחקו עליי, ואמרו עליי דברים לא יפים, וקייט לא אמרה לי שלום, והחלטתי שזה מספיק. אני רוצה ארצי, קראתי לו גם שם עברי. ארצי בעברית זה ארצי, כי אני רציתי בעצם לחזור לארצי, ולא להיות עם הגזענים האלה, כי בארצות הברית כידוע אנשים לא גזענים, ממש לא גזענים, ומאוד נחמדים לאנשים עם צבע קצת כהה. למרות שבכל האיפור שלי לא רואים שיש לי אור כהה, אני שורה ונעבה. מאוד יפה פה ב-LA, אני תמיד הולכת עם אנשים ממוצא אפריקני עשירים, אבל רק מיליונרים ממוצא אפריקני, ואני הולך רק עם אנגלים,
מיליונרים. אז בעצם אנחנו מאוד מאוד סובלים עכשיו גם. סבלנו באנגליה מאוד מאוד. קייט לא אמרה לי שלום אפילו. ודיברו על המלכה במקום להסתכל עליי. ולי היה מאוד מאוד קשה, כי אני בעצם באתי לשרת את הציבור, ובעצם אני בעצם לא מבין למה מצפים ממני שאני אעשה משהו. אני צריך לטפל בארצי. ארצי צריך טיפול. אני צריך לדאוג לו, לקרוא לו סיפור, ולעשות לו אוכל, ולהשכיב אותו לישון. כן? זה בעצם הייעוד שלנו. אנחנו מטפלים בארצ'י ועוזרים לאנשים. פעמיים עשינו הופעה אפילו. פעם שתלנו פרחים, ופעם אנחנו גם, פעם שתלנו פרחים בגינה, ובאו התלמים שהזמנו, ופעם הלך בטיסה, טסנו טיסה באווירון, כדי לא להפריע להומלסים, וחילקנו תיקים של בית ספר לילדים, אבל לא אמרו לנו שהבית ספר סגור. סליחה, בגלל המגיפה הזו. ואנחנו מאוד מאוד סובלים, כי כל הזמן מדברים דברים מאוד לא יפים. האווירה באנגליה מאוד לא בריאה, לא כמו בארצות הברית. איזה כיף להיות פה במדינה החופשית הזאת, הטובה, שכל כך הייתה טובה לאנשים אפריקנים, וכל כך לא גזענית. נכון, ממש כיף להיות במדינה הזאת, וכמובן שבהוליווד אין צלמים. אז אתם חושבים שלכם יש בעיות? Do you think you have problems? Ask me. Do you think you have problems? Am I chopped liver? Darling, are you by chance Polish Jew? No, why would you say that? I think maybe you spend too much time in Hollywood because you sound like you kvetch too much. Oh, why would you say that, darling, has been? Because migraine, you sound so Jewish. That is racist. You can't say that to me. Oh, I thought you knew. Why would I know? Are you anti-Semitic? Has been? Oh no, I just wear Nazi uniforms for fun. Oh no, Harry, has been. What did I do? Is it too late? No, it's not too late, but we're destined to be together. Uh-oh, this sounds like a Netflix. One of those Netflix dramas where a man is very clingy. Oh no, I'm not clingy at all, sweetie. I'm just fine, migraine. That's why I called you migraine, because I always know where you are. You're with me just like a migraine. Oh, that's so sweet. We're together, aren't we? Yes, we are. Until Netflix pulls us apart. Oh no, don't say that, darling. Nothing could ever come between us and Archie. And little baby Bean, has been, I love you still. Yes, darling, I know you do. But what if my father and the British taxpayers stop paying us money? Oh, has been, that will never happen. Netflix will cover us. Oh, that's true. So, to everybody out there, shalom. Shalom from us. We are learning to adjust. We're just in the right place. We know how to kvetch. And I know how to make a bargain. You look great, darling, my green.
You look great, husband. So, למי שאין לו זמן לראות את הראיון, אז הייתה הצצה לראיון של husband ומיגרנה. והחיים קצרים. אבי זיכרונו לברכה פעם, החיים קצרים וצריך לצחוק, כי ממילא לא נצא מהם בחיים. או באנגלית זה נשמע יותר טוב, life, you always have to laugh because nobody ever comes out of life alive. So, בין טרגדיה אחת לשנייה, צריך קצת לצחוק גם. נכון, נכון מאוד, צריך לצחוק כמה שיותר, אבל אף פעם לא על עצמנו, ואף פעם לא על אשתי מיגרנה.